מעל המרפק שלו, השוק שלי טיפה מעל המרפק והכף רגל יכולה לגעת בו. אני רוצה את הכף יד שלו מעבר לאגן שלי. כן, כאן יהיה לנו רק על לצאת. אני רוצה אותה מעבר לאגן, עוברת את הירך שלי, ואז אחרי שהיא פה אני נעזר ברגל כדי ללחוץ. אני רוצה לפתוח הצידה. תן חצי סיבוב, בבקשה. מה יש לי? אוקיי, אני רוצה לפתוח הצידה. אם אני אלחץ חזק עם הרגל מוקדם, יהיה לו קל להוציא את היד. אני מושך את היד אליי, לוחץ. הנטייה שלי, המטרה שלי כל הזמן למשוך את היד פנימה ולשם. הוא רוצה לזוז לפה. אם הוא לא יכול לצאת החוצה, הוא רוצה לזוז לפה, יהיה לו פחות לחץ. הרגל לוחצת למטה, והכף רגל יכולה להתחבר אליו. שוב, אם הוא נורא יתנגד ויזוז, לא אכפת לי לנתק אותה ונשאר מחובר למרפק, אבל אני מונע ממנו לזוז לשם. כשהוא ינסה לזוז שמאלה, שמאלה שלי, זה נתך עם גוף. אני יכול לעצור את הגוף שלו. הוא לא יכול לעבור לצד ההוא. הוא כן יכול לעבור לצד הזה. שזה מה שעכשיו אני אתן לו. כן? אני מנסה להחזיק את הגיע שני, או להיכנס מתחת לרגל. אני אעדיף עכשיו להיכנס מתחת לרגל. אז עכשיו אני ממש מרפא את הגן שאני נותן לו לעבור ואני שומר אותו רחוק. הכף יד עדיין ליד האגן שלי, ואני עושה כמו דרגו. הוא יורד, ויש לי וולף בייט. יכול לנעול פה את היד שלו. לא עובד. אז שוב לאט. יש לי אחיזה טובה ביד. אז עשינו קודם את הכניסה, איך אני מגן מדלעים ומגיע ללאסו, whatever. הגעתי ללאסו טוב. 1, 2, אני עליו, יש לי עוד רגל, ואז זאת עושה משהו. תלוי איך הגעתי לכאן. אבל אני לא לוחץ עם הרגל לפני שהיד שלו מחוברת לירך שלי. עכשיו אני יכול לסדר את הרגל. אני לא אתעקש על לגעת בו, אלא אם כן יזוז לשם. אם הוא מנסה לעבור לצד ההוא, תעבור. עכשיו אני עוצר אותו. עוצר אותו. בסדר? אבל אם אנחנו פה, אני לא מתעקש לגעת בו, אני מתעקש ללחוץ אותו למטה. מחובר אליו, הוא מתחיל לעבור אותי. אני נכנס מתחת לרגל, מרים, יורד. הרגליים שלי התהפכו, הולכות אחורה, ואני יכול לשכב, לסגור את הוולף בייט, או לוותר לו, לסדר פוזיציה. שאלות. 1, 2.